That's what they say. Thank you.
At the end of the cover, you just see the shit to go. ובסוף, למרות שיש פה שניים שמורים, כזה לבעלי המקום, כזה נפוטיזם וזה, אבל יש ארבעה פנויים, so you know, just help yourself, you know, לא טבעונים כאילו, גבינה וזה. השיר הבא שאני הולך לעשות, זה שיר התפריט של בורגראנץ' ב-89 היית נכנס לסניף של בורגראנץ' זה לא ציוני אבל זה סופר ציוני, דוד היית נכנס... אני לא צוחק על השיט הזה היית נכנס לסניף של בורגראנץ' וקונה ארוחה והיית מקבל את הקליט 7-inch פלקסי כאילו היית חוזר איתו הביתה, שם אותו על הפטיפון ואז היפופ, דורי בן זאב וכאילו בהיפו מטורף והוא שר את זה, הוא שר את התפריט של בורגראנץ' ויש להקה שחוזרת אחריו ואם הם מצליחים לא להתבלבל אז אתה זוכה ב-10,000 שקלים זכית? אף אחד לא זכה, אין, זה סטטיסטיקה משוגעת אורייט עכשיו זה שיר מאוד קשה, אני מקווה שאני לא אתבלבל היה גם כרטיס לגרד שם Thank you.
Thank you.